אחד יודע עם הזמן שהלב צמח חולם על בית. מה עוד אבקש, הכל קיבלתי ממך, ובלעדיך מה היה שאיבדתי כמו סלע. מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול, לא עזבת אותי גם לרגע. ותודה אף לרגע. אבל לכם ערב טוב, איזה זכות ביטוי, איזה קהל, איזה קהל. ואחרי ככלות הכל. בן פורת יוסף, איזה זמרים יש פה. יאללה, בוא נתחיל. מה שלומכם? הכל בסדר? נמח שמה. אז בשם השם נעשה ונצליח. לבק שמח. לך אתה נותן לי כוח להבין תמיד לא לשמוע על מה שיש לי, אומר לך תמיד תודה, אתה נותן לי את הכוח לתקווה. ולך אתה נותן לנו כוח להבין תמיד ולא לשמוע על מה שיש לי, אך לך תמיד תודה, אתה נותן לי את הכוח לתקווה. השתבח שמו לעד, בוא נשמע את כולם ביחד, נתחיל לשמוע אתכם. אחרי פורת יוסף.
איזה כיף לי, איזה זכות, תודה. בוא נרים ידיים, בוא נרים את הכתר, בוא נלחץ שמח, שנינו, כולם ביחד. יאללה! שנינו בעגל הבורא בשמיים, והאור שבוער בעיניים, החיים הם מתנה.
נשמה טובה, יש בכל אדם אהבה גדולה, בורא עולמך, אם עוד לא גילית את עולמך, זהו שביל המלך, זו דרכך, זו הדרך, אני יודע, והלילה להאמין, זו הדרך, הלב שמח, עובד הלב, כמוך שלך, איזה כמה נפלא כבוד ללב, אני נהנה, מאוד מאוד, די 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 אנחנו נקדם בברכה את האורח החשוב שהגיע לכבוד המסיבה שלנו. יש לנו את ראש העיר, וגם נגיד ברוכים הבאים לרב סולי שהגיע. ברוכים הבאים לכבוד מכובדנו ראש העיר הנסיבי גוהרים, התרגשות שהגעתי, תהיו כולם בשקט.
לכבוד המנהלת היקרה, לכבוד הרב שאול לב, הסגנית, המורים, המורות, הורים יקרים, שותפי לעבודה, לחינוך, להמשיך את הדור הצעיר, למשמעת, להמשך תורת מורשת עם ישראל, ואחרונים חביבים, ילדים יקרים. אנחנו נמצאים במסיבת סיום שנת הלימודים, וגם נמצאים בחודש מיוחד, חודש סיוון, חודש מתן תורה, שהתורה כידוע לכולנו זה חינוך. תורה בא מלשון הוראה. ראש העיר לא יחזב, חסדי השם, זה הזמן להודות לו על 13 שנה שאנחנו נמצאים במתחם שלנו בתפארת יבנה. ובשבילי זו הזדמנות, אף פעם לא היה לי באמת הכבוד הגדול שהוא בא, והוא פנה אליי. אני זוכר כשהוא הגיע לבית ספר, אז הוא אמר לי, יש לך 22 כיתות, מה תעשה פה? יש לך רק 7 ילדים, כולל בנים ובנות. אז אמרתי לו, ראש העיר לא ידאג, בעזרת השם נמלא אותו. ואז הוא פנה אליי ואמר לי, מה אתה רוצה? איזה חינוך אתה רוצה? אז אמרתי לו, אני רוצה שהילדים יתחנכו עם מורשת ישראל, שיהיו יהודים שמחים, שידעו על מה הם חיים, למה הם חיים בארץ הזאת, על מה הם מוסרים את נפשם. כמו שעכשיו, ברגעים האלו, כל חיילינו עומדים במשימה קשה, במסירות נפש. כל אחד מאיתנו חייב להתפלל. זה פשוט לעמוד, לראות את העם הנפלא הזה, העם המאוחד, העם שתמיד, אני תמיד אומר, איך אפשר לראות עם אחר? הם בכל ההיסטוריה כזה עם בכל העולם, איזה אחדות, איזה מסירות, בלי שום כוונה ושום הסתכלות אישית. וזה עם ישראל. לכן הדבר ראשון זה להודות. ואתם יודעים שאני תמיד דואג בחינוך הילדים, הדבר העיקרי ביותר זה הכרת הטוב. זה ראינו אצל הרב, על כל דבר היה מכיר טובה. הרב עובדיה זכר צדיק וקדוש שלך, אנחנו מנסים להמשיך את דרכו, להכיר טובה. זה א' ב'. יהודי פותח את הבוקר שלו, מה המילה הראשונה שהוא אומר? מודה או מודה. דבר ראשון אנחנו מודים. באמת ככה שמענו את האמא של אחד מהשבויים, שהשם יציל אותם בקרוב, יחזרו לחיים טובים ושלום. כל מה שהיא אומרת, אני פשוט לא מאמין שהם אנשים, אני חושב שהם מלאכים. אני רוצה להודות על עם ישראל שהתפללתי, אני רוצה להודות על כוחות הביטחון, אני רוצה להודות. נמצא בכזה צרה שאפשר לדמיין, שאדם לא יודע מה קורה עם הבן שלו, והיא רק מודה. אז זה באמת הזמן של להמשיך. אני הזכרתי בהתחלה, אנחנו סוד שנת לימודים, אבל חינוך זה כל החיים. שלמה המלך אומר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו. מה זה לא יסור? לא ילך. כל החיים זה התחנכות, כל החיים אנחנו מתחנכים. ולכן אומרים, הפתגם ברחוב אומר, החיים זה בית ספר, זה באמת בית ספר, כל החיים. לכן חשוב לנו להדגיש, שנת הלימודים באמת מסתיימת, אבל העיקר זה אתם, ההורים שנמצאים עם הילדים, להמשיך את החינוך שנתנו ולהמשיך להקפיד על כל דבר. ובאיזה צורה? בצורה חיובית. יצא לי לבקר ברוך השם בכל בית, ובכמה בתים התרשמתי, החינוך שלנו, אני רוצה להדגיש את זה עכשיו במעמד הזה, חינוך פירושו עידוד. תזכרו טוב, חינוך זה עידוד, לעודד נקודה טובה. כמו שאומר גם, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. המשגיח שלי בישיבה, שזכיתי ללמוד בכל תורה, אמר לי, אם יש לך חושך ותביא טנק מרכבה, לא יעזור כלום. תביא לי גפרור קטן, זה יעיר את החשיכה. זה הזמן שבאמת לדעת שהעיקר לקחת בילד את הדבר הטוב, לעודד את הטוב, זה יביא לו את החשק ואת ההתלהבות להמשיך. אבל שנרגיש, נשים עליו את הדגש השלילי, חס ושלום, נגיד לילד השקרן, אתה עצלן, הדגשנו בו, שמנו לו חותמת שהוא עצלן, אז מה יש לו להתאמץ? ולכן, ברוך השם, אתם הורים יקרים, באמת צריך להודות לכם שנתתם בנו את האמון, לתת את היקר מכל. מה זה יקר מכל? הילדים. ותאמינו לי שלא טעיתם. אנחנו באמת מנסים, ברוך השם, ומצליחים
להביא את הילד להבנה, להאמין, להודות, ללמוד וללמד. ללמוד זה בכל המקצועות, גם בלימודי חול. ומה שברוך השם השנה זכינו, באמת יש לנו את הדמות החדשה, גם כמרב שאול לב, שבאמת מוסר את נפשו, מדגיש, מחנך, וגם יש לכם את כל ההרצאות שלו, נמצאים באינטרנט, באתר של הבית ספר. מאוד כדאי להשקיע. חפץ חיים אמר שכמו שכל אדם, כל יהודי חייב להניח תפילין כל יום, כך כל אדם חייב להשקיע חצי שעה ביום איך לחנך. שחינוך לא בא לבד. חינוך זה דבר שזה יום יום, איך לחשוב, איך לדבר, איך לעודד את הילד, איך לקחת אותו לבד לשיחה, להרגיש אותו באמת, כמו שיש פתגם אצלנו בחוץ לארץ אומרים, יותר מאבא זה חבר. חבר שבאמת בא לעזור לו, שהוא ירגיש שבאמת אנחנו ביחד עובדים. היום יש לנו ברוך השם גם את הסגת של הבית ספר, לראות את כל הפירות שעשינו. לכן אני רוצה לסיים, לדעת, לספר לכם סיפור קטן, כמה זה כוח הנתינה שראינו גם אצל הרב, וברוך השם מרגישים גם אצל ראש העיר. אז הרב הסביר לנו שנתינה זה לא לתת, זה רק לקבל. איך זה יכול להיות? העם נותן למישהו אחר. סיפר סיפור שקרה ברמת אלחנן אצל הרב אדלשטיין. היו שני שכנים, ותמיד בשכנים יש מחלוקות, לפעמים. אז השכן רצה לספס את החדר שלו, את הדירה שלו בקומה שלישית, רצה להרחיב את הסלון, והיה לו ספה ענקית שהפריעה לו. אז השכן כדי להרחיב, הוציא את הספה, הוריד את זה למטה, בקומת כניסה, שהיה ממש מול החלון שלו, ולשכן למטה זה הפריע, כל פעם הוא עובר, צריך לעקוף את הספה, להיכנס לבית. אז אמר לו, זה מפריע. אמר לו, אדוני, זה רק שבועיים, אני גומר את השיפוץ, אני מחזיר את זה. הוא אומר, טוב, בוא נלך לרב. הגיעו לרב אדלשטיין, אמרו לו, כבוד הרב, זילבנשטיין, הנה הוא מתקן אותי, הרב זילבנשטיין. הסיפור הזה זעזע אותי, בסיפור פה נשאר את הנקודה האמיתית מה זה נתינה. אמר לו הרב, באנו, אנחנו מוכנים לקבל מה שהרב יגיד בלי לערער, מה שהרב יסוג, אנחנו נעשה. סיפרו לו את הסיפור. הרב אמר להם, אני לא יודע, ואני יודע דבר אחד, מי שנותן, מקבל. אמרו לרב, הבנו, השאירו את הספה, ולא עברו שבועיים, והילד של השכן של קומת קרקע עלה לקומה שלישית, שיחק ליד החלון ונפל, שם ישמו. נפל. כולם רצו לראות מה קרה, ורואים אותו מחייך. לאיפה הוא נפל? הספה. אם חס ושלום לא היה ספה, זה היה בטון, עכשיו נגמר הסיפור. אז אם הוא נתן, הוא קיבל. לכן השורש של היהודי זה לתת, ולתת זה לקבל, אבל אנחנו עושים את זה בשביל לתת. השם יעזור, אני מברך אתכם, כולל ראש העיר שלנו, ברכת כהן, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך, ישא השם פניו אליך וישים לך שלום. יהי רצון שבאמת נעריך את כל הטובות שבורא עולם עושה לנו. הרי גם במקרה החמור שקורה לנו כעת, כמה מקרים של ניסיונות של חטיפה היו. וברוך השם, רוב הפעמים ניצלנו, השם יעזור שגם נוכל להודות על הנס עם כל שלושת הנערים, שנראה אותם חיים ובריאים, ושיהיה לכם הרבה נחת מהילדים, ונזכה ביחד לראות את הפירי פירות, אמן כן יהי רצון. אני מזמין את ראש העיר, כמה דברים וברכה באמת לנו להמשיך את הדרך הנכונה. ערב טוב, כבוד הרב סולי, האיש מחטט את רגליו, מסתובב בכל העולם על מנת לגייס את המשאבים ולהפעיל את בית הספר. אני מוכרח לומר שבלעדיו אני בספק אם בית הספר מבחינה כלכלית היה מחזיק מעמד. הגברת טובה שטרן, מנהלת בית הספר, שאמונה על הצד הפדגוגי של המערכת, מנהלת העניין זה יום-יום, בקיאה במה שקורה בכל כיתה ובכל כל ילד, ומדי פעם היה לנו לא מעט שיחות באשר לכיוון ולאן מגיעים.
אבל בסך הכל הרבה תודה על המאמץ האדיר שאת עושה. תודתי לרב שאול גורדין כמובן, וגדולית מנהלת את הספר, הספר שכמה כמובן. הורים יקרים והאחרונים אולי בסדר, אבל ראשונים בחשיבות לתלמידי בית הספר. החינוך במדינת ישראל נושא גוונים מאוד שונים אחד מאחר. אבל בסופו של דבר, מטרתו של החינוך זה לייצר אזרח ישראלי שאוהב את ארצו, הולך בדרכה של מסורת, בדרכה של תורה, יודע את חובותיו, רגיש לסביבתו, יודע לתמוך באחרים, להטות כתף, וגם יודע לתרום את חלקו לקיומה של המדינה הנהדרת הזאת שנקראת מדינת ישראל. במהלך השנים שבהם אני מכהן כראש העיר, נפגשתי הרבה יותר מפעם אחת עם הרב. אני מוכרח לומר שאני היחידי שלא קיבל סתירות. כנראה שהעדיף לעשות איתי דבר אחר. אבל חברים יקרים, להיכנס לחדר העבודה של הרב, כאשר האיש לבוש בצורה לא פורמלית, עם מכנסיים שלקס, כיפה על הראש, ברמת שיער של איש מאוד מאוד צעיר. דברי חוכמה, רגישות לא רגילה. דיבר כל הזמן על ילדי עם ישראל. צריך לדאוג לילדי עם ישראל. יצאתי תמיד ממנו טעון עם הרגשות טובות. האיש היה איש יקר, אני חושב שלא היה כמו האיש הזה מבחינת חוכמה ותרומה, לפחות ב500 השנים האחרונות. בית הספר הולך בדרכו. אני מוכרח להבחין בין המושג חינוך לבין המושג השכלה. חינוך זה תהליך שמקנה לך ערכים על פי אידיאולוגיה מסוימת, והוא חשוב מאוד לבניית חוסנו של האיש ודרך חייו. השכלה זהו הכלי שבו אתה משתמש בין היתר על מנת להתמודד בשוק תחרותי מאוד ולפרנס את עצמך ואת אלה שתלויים בך. ועל כן חשוב שמצד ההשכלה לתת את המיטב האפשרי, ומצד החינוך לחנך על פי הדרך שקבעתם לעצמכם. והדרך שקבעתם לעצמכם היא דרך מקובלת. אני רוצה להודות למורים, למחנכים, למורות, לכל מי שתורם את חלקו. לאחל להורים כי תזכו באמת לראות את הילדים הללו צומחים ומגיעים כל אחד לפסגות משלו. ולילדים עצמם נאמר שהאופק תמיד רחוק ותמיד גבוה, תשאפו להגיע לשם, אם תשאפו ותעשו, אכן תגיעו. שיהיה לכם ערב. אני מברך את מנהלת מינהל החינוך, הגברת רות שרעבי, שהצטרפה אלינו קודם. ולהתנצל על האיחור שלי. היה לי בשעה 6 דיון מועצת עיר, ולא יכולתי להשתחרר קודם. אני שמח שהצלחתי להגיע. שיהיה לכם כל טוב לכם. הורים יקרים ותלמידים, אני רוצה לקדם בברכה ובמחיאות כפיים את הגברת רות שרעבי, מנהלת אגף חינוך ביבנה, שבפניותה לא רוצה לעלות לבמה, יושבת כולנו כאן, אז ברכה הבאה ויישר כוח גדול.
תלמידי בית הספר, הורי בית הספר, דבר שבאמת ייחודי, קטן בחפות וגדול באיכות, אז אני שולח, בבקשה. מנהלת החינוך, ברוכה הבאה, לא זכיתי פשוט, אחרי שגמרתי לדרוש, ראיתי, אז יש כאן בהתנה משלכם. אתם מקבלות כפי שאמרו לכם ספר הספרים את התנ"ך, זה העירייה נותנת לנו. שקד ביטון. ואחרונה חביבה, עדן וקנין. לדבר כל דבריך בנחת, בכל